שבת שלום לך, אודי פרידלנטר. שבת שלום גם לך. אתה המנכ״ל והבעלים של אופק צילומי אוויר. תסביר קצת מה אתם עושים, חברה עסקית שעושה צילומי אוויר ממטוסים, נכון? אנחנו עוסקים באיסוף אינפורמציה מהאוויר באמצעות חיישנים שונים, והחיישנים הם לפי צרכים של הלקוחות שלנו. בדרך כלל מדובר על מצלמות מאוד חדישות, מאוד מיוחדות, ומערכות לייזר מוטסות למיפוי טופוגרפי של האזורים המצולמים בצילום רגיל. עכשיו אני מבין שהטכנולוגיה הזאת מנוצלת גם לצורכי חקלאות וגם לצרכים של תכנון סביבתי ומידע איך מתמודדים עם בעיות סביבתיות. אז בוא תספר באמת על דברים שאתם עושים כדי שנלמד איך זה עובד. אני אתן לך דוגמאות מהתקופה האחרונה מפעילות שלנו בכמה מקומות בעולם, כי אופק צילומי אוויר עובדת היום בכמה מקומות, גם במזרח אירופה וגם באפריקה. אז לדוגמה, בזמביה, אחת המדינות בדרומה של אפריקה, הבנק העולמי מממן עכשיו פרויקט של מיפוי אגן הניקוז של הזמבזי, שהוא הנהר המרכזי בזמביה, והוא בעצם משמש כמקור המים לתחנות כוח הידרואלקטריות. בגלל תכנון לא נכון של ניקוז הנחלים שמרכיבים את הזמבזי, הנהר הזה מתחיל להתייבש. אנחנו עושים להם בעצם פרויקט מיפוי של כל אגן הניקוז של הזמבזי, כדי להגביר את זרימת המים אל הזמבזי וכדי לספק מים לתחנות כוח הידרואלקטריות. והיום בזמביה יש חצי מהיום אין חשמל בגלל שהנהר לא זורם בקצב הדרוש. זה דוגמה לפרויקט שמשלב חישה מרחוק בלייזר, למערכות לייזר מוטסות. אבל מה אתם בדיוק עושים? בוא תסביר, כי זה פה, איך אתם מאתרים את הבעיה הזאת של ניצול יתר והתייבשות? מה שאנחנו עושים, כל אם אנחנו מנצלים יתר, אנחנו יודעים, כי אתה רואה מי שואב מים ואתה מבין מה הבעיה. כשאתה מדבר על מדינה שהגודל שלה הוא כ-750 אלף קילומטר, משהו קילומטר מרובע, משהו בערך פי 40 ממדינת ישראל, אז הגל הניקוז של נהר כזה הוא אורכו אלפי קילומטרים. וכשאתה רוצה לבדוק איפה החסמים שמונעים בעצם ממים להיכנס, אתה צריך לעשות מיפוי מערכות גם מדויקות אבל גם מהירות בביצוע. כלומר, המערכות יושבות על מטוסים מהירים, אנחנו טסים עד 30 אלף רגל במהירויות של כ-500 קילומטר לשעה, מטוסים יחסית גדולים, והמערכות האלה נותנות בעצם מה שאנחנו קוראים ענן נקודות, שלכל נקודה יש כתובת מדויקת על פני כדור הארץ, ויוצרת את המיפוי הטופוגרפי של האזור המצולם. ועל פי הבדלי הגובה, קווי הגובה, כמו שאתה מכיר ממפות שאתה מכיר פה בארץ, בעצם יוצרים את התסריט המבוקש, איפה צריך להעמיק ואיפה צריך לפתוח ואיפה צריך לסגור מקומות לאורך אגן הניקוז של הזמבזי. וזה כדוגמה. בפרויקט אחר שעשינו במקום אחר, במדינה אחרת באפריקה, אנחנו ממפים שטחי בוש, שטחי חורש ויער, שהופכים אותם לשטחי חקלאות, וגם זה במימון של גורמי מימון בינלאומיים. אפריקה בכלל הופכת להיות איזשהו מרכז של הספקת מזון לאירופה, ומרחיבים את שטחי החקלאות, החקלאות המודרנית, וכל זה דורש מיפוי גם על צרכי השקיה, גם לאבחון סוגי הקרקע, והכל נעשה מהאוויר על ידי מערכות מוטסות שמותאמות לפרויקטים האלה. כן, וכשאתה קוראת יער, גם משלמים על זה אחר כך מחירים כבדים. זה נכון, זה נכון. זה אמנם לא קשור ישירות לעבודה שלכם. אנחנו בקטע באמת של, אנחנו א', לא נמצאים על הקרקע בכלל, הכל נעשה מהאוויר, המערכות המוטסות היום הן כל כך משוכללות, שבעצם אתה לא צריך להיות על הקרקע, והמיפוי הוא מדויק ברמה... לא, זה אני מבין, אתה דיברת על הפיתוח, ולפעמים הפיתוח פשוט עושה נזקים משניים, ישירים וכן הלאה. לכן אמרתי את הדברים. מה אתם עושים בארץ בתחום הזה? בארץ אנחנו עושים
א', רוב הפעילות שלנו בארץ, אופק צילומי אוויר היום עונה כ-100 עובדים, רובם מהנדסי מיפוי ואנשי גיאודזיה וגיאוגרפיה, ואנחנו עושים מיפויים של כל הפרויקטים המשמעותיים במדינת ישראל, לדוגמה, פרויקטי מסילות רכבת חדשות, הרחבת כבישים, כביש 6 צפונה ודרומה, פרויקטים בהיקפים הגדולים, אם תעשה מדידה קרקעית לפרויקט כזה, המדידה לא תסתיים. ולכן נעזרים במיפוי אווירי, שהוא מהיר מאוד, הוא מדויק מאוד, ובסיכומו של דבר, מבחינת העלות תועלת, הוא גם זול יותר ממדידה ידנית וגם מדויק יותר. אז למעשה בכל פרויקט משמעותי במדינת ישראל משתמשים במיפוי אווירי, בסנסורים שונים שמתאימים לפעילות. בנושא איכות סביבה, אני יכול להגיד לך שלאחרונה עשינו למשל מיפוי של מטמנות אשפה, וגם כנושא של סחיפת מים במקרים של זרימת מים במטמנות אשפה ומניעה או יצירת אלטרנטיבות למים שזורמים שלא יגיעו למאגרי מים שקשורים לשתייה. רמת חובב שהוא אזור התמנת פסולת חשוב, גם נושא של גרביטציה וזרימת נחלים בסביבה שלא יפגעו באזורי ההתמנה. כל נושא של רשויות הניקוז, יש בארץ מספר רשויות ניקוז, המיפוי של אזורי הניקוז, נחל ירקון, נחל איילון, שהניקוז מתחיל מהרי השומרון, כל המיפוי של והדמיית ההצפות מתחיל בעצם במיפוי אווירי. עכשיו אני אשאל אותך, למה צריך בעצם מיפוי אווירי כשיש לנו תמונות מלוויינים? א', אנחנו גם משתמשים בצילומי לוויין, יש לנו מחלקה גדולה שעוסקת בצילומי לוויין, אבל כשאתה מדבר היום על צילומי אוויר בסנסורים חדישים, אתה מדבר על רזולוציה שסביב בין 5-10 סנטימטר לכל פיקסל. כלומר, אם תשים משהו שגודלו 5 סנטימטר באיזשהו מקום והמטוס יצלם אותו, אתה תראה את התמונה גם אם זה מצולם מגובה רב. אתה אומר שזה מבחינה זאת יותר מדויק ממה שעושים לוויינים? הרבה יותר מפורט והרבה יותר מדויק. אבל לוויין נותן לך תמונה כללית, הוא לא יכול לתת לך תמונה שאתה יכול לשלוח טרקטור לעבודות אפר על סמך מיפוי שעשית מצילומי לוויין. אתם עושים גם צילומים כאלה, למשל, כדי לדעת איך להתמודד עם שריפות יער גדולות, לראות את היערות, האם הם באמת ניתן לכבות אותם במהירות? יתר, יש לנו, אנחנו לא בארץ פחות משתמשים, אנחנו פחות מעורבים בזה, אנחנו עושים מיפויים לטובת קרן קיימת, מיפויים אוויריים, אבל אנחנו לא עושים את ההדמיה של שריפה, יש את האפשרויות, אנחנו יודעים לעשות את זה, אבל בארץ... כי זה דבר מקובל בעולם. זה דבר מקובל שאתה עושה הדמיה של רוח בעוצמה מסוימת, מכיוון מסוים, ואתה עושה הדמיה מה קורה בעצם לשריפה, לאן היא תתפשט. כדי לדעת איך להתמודד עם הכיבוי. נכון, וגם כדי לדעת מה הסכנה ליישובים או למתקנים חשובים בסביבה. פה בארץ עוד לא עושים את זה? בארץ לא עושים את זה ברמה כפי שמקובל למשל ביוון או במקומות אחרים שיש שם שריפות יער תדירות, אבל אני מתאר לעצמי שעניין של זמן וגם פה יעשו את זה, ואני מתאר לעצמי שאופק צילומי אוויר גם תהיה מעורבת בצורה כזו או אחרת בפעילות הזאת. יש הרבה חברות שמתעסקות בתחום? תראה, יש בישראל מספר חברות שעוסקות במיפוי, יש עוד מספר חברות שעוסקות בצילומי אוויר, רק בצילומי אוויר. תראה, זאת נישה די צרה בכלכלה הישראלית, אנחנו לא איזה קונגלומרט גדול. עובדה שאתם נוסעים... אנחנו החברה מובילה את התחום הזה בישראל כבר קרוב ל-30 שנה. אני אומר, עובדה שאתם נוסעים לחול. יש לנו פעילות בעיקר מול הבנק העולמי, כי אנחנו ספקים מועדפים שלו. יש לנו הרבה מאוד פעילות מול הבנק העולמי. נוח לנו לעבוד איתם, כי הכסף מגיע מוושינגטון, גם אם אתה עובד באיזשהו מדינה, עולם שלישי באיזשהו מקום. אתה אומר זה כסף בטוח, זה לא מה ש... כסף בטוח, ויש לנו טכנולוגיות שמתקנות בעולם, וכך שנוח להם לעבוד איתנו, ולנו נוח לעבוד איתם. מי מגיע לשם? זה אתם התחלתם כטייסים, או אנשים שמתעניינים בצילומי אוויר? אנחנו התחלנו בעצם לפני הרבה שנים מעולם הצילום. מעולם הצילום. קרוב המשפחה התחיל את כמעבדת צילום. לאחר מכן התחלנו בצילומי אוויר לחקלאות, צילומי אוויר באינפרה אדום. לזיהוי מזיקים בכותנות
נעה באבוקדו בתקופה שהחקלאות הייתה בשיא פריחתה בתחילת שנות ה-80. אתה אומר שהיום כבר אין אצל מי לבדוק את זה כבר. היום. בעצב רב אנחנו רואים את זה. ואנחנו, כמו הרבה חברות, עשינו, הסכלנו, אני חושב, לעשות את הסוויץ' ולעבור להנדסה אזרחית ולתת מידע. עברתם מגידולי ירקות לגידולי בתים. זה לא אנחנו, אנחנו נותנים רק את השירות כדי לעשות את הסיבוב הנכון. זאת החלטה לא פשוטה, אבל אני חושב שעשינו את זה בזמן. הטכנולוגיה של המיפוי האווירי וזה סנסורים שונים, היא משתנה מדי שנה. השינויים הם מדהימים, הטכנולוגיה נהיית משוכללת יותר, מדויקת יותר. גם המטוסים שאנחנו משתמשים בהם נהיים חזקים יותר, טובים יותר. עולם מאוד מעניין, אבל עולם קטן. טוב, אודי פרידלנדר, אופק צילומי אוויר, תודה רבה, השכלת אותנו. תודה לך, תודה לך. שבת שלום.